שלום וברכה לכל הציבור הקדוש, אשריכם ואשרי חלקכם. מפנים את זמנכם לבוא לשמוע דברי אלוקים חיים, דברי תורה. בעזרת השם, היום אנחנו נעשה הכנה לחג הפסח. בוודאי, כל הרבנים דיברו על כל העניינים של הכנה לחג הפסח. גם אנחנו נדבר קצת בעניינים של הכנה לחג הפסח. איך מתכוננים לחג הפסח? מה עושים שמתכוננים עכשיו לחג הפסח? אז יש שתי כיוונים. כיוון אחד זה קודם כל הכנה הלכתית מצד ההלכה. כל אחד בוודאי כבר התחיל להתכונן, כבר התחיל להכין את הדברים, את המצות השמורות שהיא עבודת יד, את החסה בגידול מיוחד, נקייה ללא תולעים, את הכרפס, את החרוסת, את הזרוע. בוודאי כל אחד ואחד מאיתנו כבר מתחיל להתכונן מבחינה הלכתית. ברוך השם, באים לשיעורי תורה, שומעים שיעורי תורה, שואלים ודורשים בהלכות הפסח קודם לפסח 30 יום. אז שמעתי רמז יפה, אנחנו ברוך השם כבר לא 30 יום, אנחנו כבר שבוע וחצי כבר לפני חג הפסח, הבא עלינו לטובה, אנחנו מתכוננים. אבל שמעתי רב אחד אמר דבר יפה, אומר, תארו לכם שלא היה חג פורים, הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו ונתן לנו את חג הפורים. תארו לכם שלא היה את חג הפורים, ממתי עקרות הבית אנשים היו מתחילות לנקות לזה, את החמץ? כבר יש כאלה אומרים מחנוכה, יש כאלה אומרים מוצאי שמחת תורה. עשה איתנו הקדוש ברוך הוא חסד ונתן לנו חג פורים. מה יש בפורים? אין לך דבר פורים בלי חמץ, אין דבר כזה. כל החמץ נשאר, עקרות הבית מה צריכות לחכות? עד אחרי חג הפורים, מאז התחיל הניקיון. למה? אחרת הייתה אומרת לבעל, יאללה בוא נתחיל לנקות כבר, חנוכה. חנוכה אחת מזכיר לה כבר את העניין של החמץ, זה כבר מתחילה להתעורר. אני אמרתי דרך הרמז, למה מפורים היא מתחילה להתעורר? כי פורים זה פי, זה כבר מזכיר לה את פסח. אם היה חנוכה, היה מזכיר לה את החמץ, היה עושה תזכורות. אז שואלים ודורשים קודם לפסח 30 יום, זה הכנה שאדם צריך לעשות, הכנה להתכונן לחג הפסח הבא עלינו לטובה. היום אנחנו נעשה הכנה רוחנית לחג הפסח. איך מתכוננים רוחנית לחג הפסח הבא עלינו לטובה? איך מתכוננים הכנה רוחנית? אנחנו יודעים שצריכים לבאר את החמץ, אבל רבנו הבן איש חי רבי יוסף חיים, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, רבנו יוסף חיים כותב שבשעה שאנחנו מבארים את החמץ, מה אנחנו צריכים לעשות? צריכים לכוון על היצע הרע, לבאר את החמץ, את החמץ שבקרבנו, שנמצא בכל אחד ואחד מאיתנו. את החמץ הזה אנחנו צריכים לבאר. אומר שבשעה שאתה עושה את השריפת חמץ, תכוון ותגיד, הוא תיקן לשם ייחוד שאומרים, הרי אני בא כשם שביארתי החמץ הגשמי, ככה אני בא לבאר את החמץ הרוחני מקרבנו. איך מבארים את החמץ הרוחני מקרבנו? מה זה החמץ הרוחני שנמצא באיתם ובתוכנו? זה היצר הרע, זה מה שנקרא חז"ל אמרו עליו, שעור שבעיסה הוא שמעכב, הוא בא ומעכב אצל כולנו. איך הוא מתחיל? במה הוא מתחיל? הוא מתחיל איתנו קודם כל בגאווה, קודם כל בזה שתרגיש שהעולם שלך, אף אחד לא יגיד לך מה לעשות, אתה יודע מה צריך לעשות, אף אחד לא יגיד לך שום דבר מה לעשות, אתה יודע. אני יודע, אומר לך. קודם כל, הרי חטא העגל, תדעו לכם, זה התחיל, הכל חטא העגל, הכל התחיל מאבון הגאווה. הערב רב, לפי מה שהזוהר הקדוש מסביר, איך הם התחילו? כי זה משה, האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. נו, אם ככה, אז מה עושים? מה עושים? עושים עגל. למה? כי ככה אנחנו חושבים שזה מה שצריך לעשות. מי אמר לכם שזה מה שצריך לעשות? התייעצתם, הלכתם, שאלתם את חור? לא שאלו את חור, הרגו את חור. שאלתם את אהרון? לא שאלו את אהרון. קום עשה לנו אלוהים. ישר קפצו עליו, אמרו תעשה לנו, מסכן, לא יודע מה לעשות. לא אומר הזוהר הקדוש היה צריך לדחות אותם, לנסות ככה לסובב אותם. לא הצליח, קרה מה שקרה. אבל, אומר תראה מה זה, הגאווה, הכל התחיל משם. אחרי זה אנחנו רואים, נתקלנו בגאווה, אם נעשה סקירה, יש לנו פרשת פרה. פרה אדומה. מה זה פרה אדומה? קשה מאוד להסביר את פרה אדומה. אומר שלמה המלך על פרה אדומה, אמרתי איך קמה והיא
רחוקה ממני. מה זה אמרתי איך כמה? שלמה המלך היה חכם מכל האדם. אמן. דוגמה לכך ששלמה המלך היה חכם מכל האדם, המדרש מביא כמה דוגמאות. אחד הדוגמאות מביא המדרש, אומר, שלמה המלך רצה לבנות את בית המקדש. אז מה הוא עשה? פנה לפרעה נכו, אמר לו, בוא תביא לי אנשים שיבואו וזה, יעזרו לי לבנות את בית המקדש. מה עשה פרעה הרשע הזה? מי הוא שלח לו? שלח לו אנשים שראה בהצטגנינות שאלה הולכים למות באותה שנה. אמר, אם ימותו, יגיד פרעה, הנה היה תאונת עבודה. יכול להיות שהוא גם ידרוש פיצויים משלמה המלך. יגיד לו, הרגת לי אותם. לא גילה לו. שלמה המלך מסתכל, רואה ברוח הקודש, מה? אומר, מה? אלה הולכים למות. מה עשה? שלח לפרעה את אותם אנשים, אין ותכריכיהם. שלח אותם עם תכריכים, אמר להם, לכו לפרעה, תגידו לו, תגיד, היה חסר לך תכריכים? הנה, כך, הבאתי לך אותם עם התכריכים. עכשיו תסתדר. זה היה החוכמה של שלמה המלך. ודווקא בעניין של פרה אדומה, אמרתי, איך קמה והיא רחוקה ממני. למה? כי באמת פרה אדומה זה סוד גדול. אבל רבנו הבעל, שם טוב הקדוש, באר לנו ביאור נפלא ביותר בעניין של פרה אדומה. כמה זה עניין שזה מרמז את העניין הזה של הגאווה. אומר הבעל שם טוב, פשט אדיר, שכל אחד צריך לקחת אותו יסוד לחיים שלו. הוא אומר שתי ביאורים, נגיד ביאור אחד שהוא אומר. אומר הבעל שם טוב, הרי הפרה אדומה, מה היא עושה? היא מתארת את התיאורים, ומה היא עושה? מתמה את התמאים. אומר, איך אני יכול לקחת מזה לחיים שלי? מה אני יכול להבין מזה לחיים? הרי הבעל שם טוב הקדוש לימד שבכל דבר בחיים, מה תסתכל? תסתכל על כל מה שאתה לומד בתורה בחיים, מה אני יכול לקחת לחיים שלי? אז מה אני יכול לקחת מפרה אדומה? בוא נעולמים, מה אני יכול? אין לנו פרה אדומה. אנחנו יכולים להתפלל שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, בעזרת השם, מתפללים. אבל מה אני יכול לקחת מזה לחיים? אומר הבעל שם טוב הקדוש, אתה יודע מה אתה יכול לקחת מזה לחיים? בוא תשמע. מה היא עושה? היא מטהרת את התמאים ומתמה את הרחוקים. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אתה לוקח איזה אחד שהוא רחוק מתורה ומצוות, ואתה אומר לו, בוא צדיק שלי, בוא תברך. בוא תברך, תן איזה ברכה ככה לקדוש ברוך הוא. אתה מקרב אותו, לכאורה מה אתה? אתה מגביה אותו. אתה אומר לו, אתה צדיק, אתה אומר לו, תשמע, אין עליך. הברכה שלך היא, אבל על הזמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. הברכה שלך, חבל על הזמן, איזה ברכה כזאת לא שמעתי. לכאורה, אתה מרים אותו, אתה מגביה אותו, אתה מרומם אותו. אומר הבעל שם טוב, כן. למה? כי הוא, כיוון שהוא רחוק, אז לסבר את האוזן הוא נקרא כמו כביכול תמה. אז הפרה האדומה, ההגבהה הזאת, הפרה ורבה שאתה מגביה אותו, זה כביכול, מה זה? הכל כדי לתאר אותו. אחרי זה הוא מתקרב. אומר, מה? באמת הברכה שלי יש לה כזאת עוצמה? אתה אומר, לא ידעתי שיש לברכה שלי כזאת עוצמה. אתה אומר, אם באמת, אז כינן באיזה ברכות, מה זה עוצמה של ברכה, אז ככה במאמר מוסגר, אספר לכם איזה סיפור ככה, באמת אדיר. מה זה עניין של כוח של ברכה? מה זה כוח של עניית אמן? הייתה איזה ילדה אחת שאימא שלה נפטרה, שהיא הייתה בגיל 11. הייתה יתומה מאימא. והיה לה קבלה אחת. הקבלה שלה הייתה שהיא מברכת. וכל דבר שהיא מברכת, חייב שיהיה מישהו שיענה אמן. אם אין מישהו שיענה אמן, לא מברכת. גדול העונה אמן, יותר מן המברך. יום אחד היא חוזרת מהבית ספר, צמאה, מה זה צמאה? היה חום בחוץ כמו עכשיו. צמאה, רוצה לשתות מים. היא באה ככה לקחת כוס מים, הבית ריק. היא באה לברך ופתאום היא נזכרת, אמא לא נמצאת פה. אמא לא נמצאת פה, מה אני עושה עכשיו? אמא לא נמצאת, אבל לא רק אמא לא נמצאת, אין כאן מי שיענה, אמן. מה אני עושה עכשיו? מחכה, יוצאת החוצה. אולי תראה איזה מישהו שיענה אמן, דופקת בדלתות של השכנים, אין, שעת צהריים, כולם בעבודה, כולם בעיסוקים שלהם. מחכה רבע שעה, 20 דקות, היא כל כך צמאה, רוצה לשתות, כבר היא לא יכולה. היא אומרת, אבל יש לי קבלה לעילוי נשמת אמא, ואני אעמוד בקבלה הזאת. היא יוצאת החוצה, עם הכוס מים,
ואז היא רואה איזה אדם, אחרי חצי שעה, היא רואה איזה אדם, עובר אורח, אומרת לו, אדוני, אתה יכול לענות אמן על הברכה שלי? אומר לה אותו, זה בסדר, בשמחה. היא מברכת, והוא עונה אמן, והיא כל כך שמחה ומאושרת. בלילה, אמא שלה באה אליה בחלום. אומרת לה, ביתי היקרה, את לא יודעת איזה נחת רוח עשית לבורא עולם. למעלה בשמיים, וואי וואי, איזה נחת. נספר לך, בשעה שאת עמדת בניסיון הזה, כל פמליה של מעלה באו לראות במחזה המדהים הזה. תראו לעצמכם את כל המלאכים עכשיו, באים, מתקבצים עם הקדוש ברוך הוא, כולם רוצים לראות ילדה בת 11, קטנה, איך היא עומדת בניסיון. ושאת ברכת את הברכה הזאת, והוא ענה אמן, יצא כזה אמן למעלה, שנגזר למעלה גזרה כזאת שיהיה ישועה גדולה. היא אמרה לה, אמא, תדעי לך, יש לה חברה בכיתה, והחברה הזאת, לא עלינו עליכם, חלתה במחלה. את הלכי לאמא, תודה רבה, שאני מברך אתכם. את הלכי לאמא, ותגידי לה, לאמא שלה, אני שמעתי שהבת שלה חולה במחלה, לכו תעשו בדיקות, ובזכות הברכה שברכתי אתם תראו ישועות. תעשי את זה. תוררה מהחלום. בבוקר היא אמרה, קודם כל, חולמים חלום, אני צריכה לבדוק קודם כל, אם החלום אמת או לא אמת, איך אני בודקת? הולכת לאמא הזאת, אומרת לה, תגידי, הבת שלך שהיא נמצאת בכיתה שלנו, יש לה את המחלה? שם ישמו. אומרת לה, כן, איך את יודעת? אז קודם כל היא אמרה, רשמה לעצמה, הנה החלום אמת. הנה כבר אני יודעת. אחרי זה היא אומרת לה, תדעי לך, שאם אתם תלכו ותעשו בדיקות, אתם תראו ישועות גדולות. כי השם שלח רפואה שלמה לבת, בזכות ברכה שאני ברכתי, היא סיפרה לה את הסיפור. ואמא שלי באה אליי בחלום, ואמרה לי, בזכות הברכה הזאת, שאני ברכתי, יהיה ישועה גדולה. טוב, נעשה את זה. נעשה את זה. בצור, זה, הילדה חוזרת, לוקחים אותה לבדיקות, ולא יאומן, לא יאומן. בבדיקות רואים הכל נעלם כליל. השתבח שמו. בבדיקות הכל נעלם כליל. למה? כוח של ברכה. כוח של עניית אמן. נחזור לענייננו. אתה בא לאדם שהוא רחוק. אתה אומר לו, אח שלי היקר, איזה ברכה בירכת עכשיו, איזה עוצמה עשית. מה הוא עשה? הוא לא כיוון אדון הכל, היה הווה ויהיה, תקיף ובעל היכולות ובעל כל הכוחות כולם. הוא שר הכל ברך, ברוך אתה השם, אני מקווה לך העולם, שהכל יהיה מזרום, מה הוא ברך? לא יותר מזה, אבל אתה מרומם אותו, אתה מרים אותו. זה מה שנקרא שהפרה האדומה היא מטהרת את הטמאים. אומר הבעל שם, טוב ככה אתה יכול לקרב רחוקים. כשאתה בא להזמין שהוא בא לשכן שלך, אומר לו, בוא אחי, בוא לבית כנסת. הוא בא לתפילה כבר. איזה עוצמה, איזה עוצמה של תפילה התפללת, מה עשית? אתה מרומם אותו, תופס את הילד, גם זה ילד שאתה רואה שיש לו כל מיני קשיים ככה בזה, מרים אותו, מרים אותו למעלה, הפרה האדומה הזאת מטהרת את הטמאים. אבל, מוריי ורבותיי, אם האדם הוא כבר מה שנקרא טהור, השתבח שמו, ברוך השם, יושב לומד תורה, יושב נמצא, עוסק בתורה יומם ולילה, ושומר תורה ומצוות והכל, שמה תגיד לו, וואו, איזה ברכה, איזה עוצמה. לא, למה? שמה אדרבה. הפרה האדומה הזאת, הגובה, יכול לתמות אותו. זה יתמה את הטהור. ולכן גדולי ישראל, תדעו לכם, במידת הענווה נזהרו עד מאוד. יותר מכל המידות. לכן הרמב"ן כותב, במידת הענווה ללכת בתמיד. לדבר כל דבריך בנחת, להינצל מן הכעס, ובזה תעלה על לבך מידת הענווה שהיא מידה טובה מכל המידות הטובות. אנחנו עדיין נמצאים בתוך ה-30 של פטירתו של הגאון הרב חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. ממש, אנחנו רואים את החיסרון, מרגישים את החיסרון, כמה חיסרון גדול. שמעתי אב רוזנבלום, השם ישמרו וחייהו, אומר, תראה איזה חיסרון, פטירתו של הצדיק, פיגועים, רחמנא ליצלן, איזה דברים, באר שבע, חדרה, בני ברק, כמה מטרים זה מרחוב רשב"ם, תחת לבית של רב חיים, כמה מטרים?
ואמרו ששאלו, שעשו חקירה, שאלו את המחבל בסופו של דבר, לא יכלו לשאול אותו כי הוא כבר מת, אבל שאלו את מי ששלח, מה היה התכנון שלו? אמרו שהוא לא תכנן בני ברק. היה לו תכנון להיכנס, ובאקראיות הוא בחר את המקום הזה. פלא פלאים, הוא יכל לבחור מקומות אחרים. הוא בחר את המקום הזה. הוא עבר את הגדר, חדר שם, ובהחלטה של רגע הוא החליט לשם. אנחנו רואים גם את הניסים שהיה שם. אתם רואים גם את הניסים שהיה שם. כן, ודאי לא שאלו אותו, כן? עכשיו אתה רואה כמה, גם אחרי זה, גם כמה ניסים היה. אבל כמה חיסרון היה פטירתו של הצדיק. יכול להיות שאם היה צדיק, תורה מגינה ומצילה, גמרא מסכת מועד קטן, אומרת, כמה דברים שהראו וקרו שאחד מגדולי ישראל נפטר. רבי יוסי נפטר, אז המרזבים התחילו לשתול להיות שוטטים דם. כל מיני דברים, הכותלי בית המדרש קרא להם איזה משהו, כל מיני דברים מבינים, למה? לעורר, לזעזע. צדיק נפטר, הוא לא סתם נפטר. דיברנו על הגאון, הרב חיים קניאבסקי, אני רוצה לספר לכם משהו על מידת הענווה של הצדיק. אתם יודעים שהרב הצדיק היה חותם את שמו במכתבים, תמיד הוא היה חותם, חיים קניאבסקי. כן, בשמו הפרטי ושם משפחה, לא חותמת של לשכת הרבנות הראשית, לא חותמת של דיין ולא חותמת של ראש ישיבה. חותמת פשוטה. ניגש אליו אחד מהאנשים של ראשי הארגונים, של הצדקות, אמר לו, כבוד הרב, יוסיף, הרב, למה? לפעמים אנשים רואים, לא רואים הרב, אז הם לא תורמים מה שנקרא. לא, תראה הרב, אז ככה אנשים יעריכו. רב חיים אומר לו, אני לא רב. הוא מנסה ללחוץ על רב חיים ואומר לו עוד פעם, רב חיים, כבוד הרב, ירשום, אני לא רב. מה זאת אומרת אני לא רב? זה רב מופלג שבדור. כל התורה כולו כמונחת בכיס. מה זה, איזה תשובות הוא היה עונה? זה פשוט מדהים. עוד מעט אני אגיד לכם איזה תשובה שהוא ענה לאיזה שאלה ששאלו אותו, איזה תשובות גאוניות שהיה. זה אדם גדול. זה אדם שמבין שפרה אדומה שמתהרת את הטמאים ומתמה את הטהורים, זה הגאווה שיכולה להפיל אותו. וזה הגאווה, הם כל חטאת. לכן הרמב"ן כותב כל כך כמה צריך להיזהר מהמידה הגרועה הזאת, מידת הגאווה. אבל איך זה קשור לפסח? זה גם קשור לפסח. למה? המצה, מה שנקרא, היא דקיקה כזאת. זה האמת. המצה היא האמת. מאמצה דיה, ככה כותבים את המצה, היא מידת האמת. מה? קמח. מה אם? יש לך מצה. מה זה בצק? מה זה חמץ? זה בצק שהתפיח. זה השעור שבעיסה שהחמיץ, שעלה למעלה. מה עושה יצר הרע לאדם? הוא מטפיח אותו, מרים אותו, מגביה אותו, אין כמוך, אתה אלוף, אתה צדיק, אתה זה, וואי. מתחיל לאט לאט להכניס לו כל מיני דמיונות, ומכניס אותו, מה שנקרא חס ושלום, לשיגעון הגדלות, שזה הדבר הכי מסוכן שיש. שם הוא יכול להפיל גם אנשים גדולים, בעניין הזה של שיגעון הגדלות. כמה אנחנו צריכים להיזהר מהעניין הזה? שמעתי רעיון יפה. המצה, יש את האות ה' בסוף. ה' זה את התא, זה השכינה. מה קרה כאשר זה עלה למעלה והתפיח? אז ה' הזאת עלה להפסיק למעלה, מה קרה? נהיה חטא. לא רק שנהיה חטא, במקום ה' שבסוף המילה, הענווה, הגיע לראש המילה. הגיע לראש המילה, נהיה חמץ. החטא הזאת הגביה כל כך למעלה וכבר נהיה חמץ. זה היצרה, כמה הוא בא לעבוד על האדם. להטפיח. כמה אדם צריך לנהוג במידת הענווה. כמה מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו על כל ישראל. כמה בגדלות שלו היה דבק במידת הענווה. אתם יודעים איך הוא היה קורא לבגדי הראשון לציון? הבגדים המכובדים. איך היה קורא להם? בגדי עבודה. היה אומר, בוא ניקח, בוא, היה אומר להשמה שלו, אמר לו, טוב, תביא את בגדי העבודה. מה זאת אומרת? צריכים לצאת, צריכים לקחת אותם, זה מה שהציבור מכירים. אני הולך עם זה. איזה סיפור מעניין. פעם אחת היה איזה ברית, וזה היה ברית בשבת. אז בשבת הרב לא היה לובש תמיד את הבגד הזה, לובש את הפרק ואת ההמבורג.
לראשו, וירד סנדק. רואה איזה אישה אחת, סבתא אחת שהייתה שם בעזרת הנשים, רואה את זה, ואומרת, אה, מה זה? הבטיחו לנו את הרב עובדיה. זה לא הרב עובדיה. מה זה? הביאו לנו רב אחר. הרב שומע את זה ברוב ענוותנותו, כבר כמעט נכנס. כבר התחיל להיכנס. אומרים לה, לא, זה הרב. לא, לא, זה לא הרב. הרב שמע את זה ברוב ענוותנותו, עשה אחורה פנה, עלה למעלה, אמר, תביא את בגדי עבודה, לבש את הבגדים, ירד למטה, ישב על הכיסא הסנדק. אומרת הסבתא הזאת, הנה הרב עובדיה, אמרתי לכם שהוא יבוא בסוף. אמרתי לכם שבסוף הוא יגיע. אחה זה, נבש של גדולי ישראל. שידעו מה זה עניין, מה זה עניין שזה יכול אפרה ורווה, ההגדלה הזאת, כמה יכולה לתמות, לתמות את התיאורים. אדם תיאור יכול ליפול בעניין הזה. נתקדם עוד קצת בעניין של ההכנה הרוחנית לחג הפסח. איך מתכוננים עוד לחג הפסח? אז קודם כל צריכים לבאר את החמץ. להוריד את הגאווה, להוריד את היצר הרע, להוריד את כל המניעים, לבוא טהורים. לא סתם קראנו פרשת פרה אדומה לפני שבוע. למה קראנו? כי פרה אדומה ושרף את הפרה לעיניו, את אורה, בשרה, את דמה, עד פרשה ישרוף. את הכל ישרוף, את הכל יוריד, את הכל. יבוא טהור לחג הפסח. לחג הפסח צריכים לבוא טהורים. כותב החסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי, סב סביב של החידה, זכותם תגן עלינו ועל כל ישראל. מה הוא אומר? הוא אומר שמי פורים יש 30 מחלות של תרומה, אמרנו תמחה את זכר המלך, מכינו את המן, כל יום מורידים עוד אחד של תרומה. כל יום עוד אחד של תרומה הולך. כל יום עוד אחד של תרומה הולך. נגיע לחג הפסח אחרי שהורדנו את כל החלות התרומה. הכל. ואז בחג הפסח אתה כבר מתחיל מה שנקרא פסח, אתה כבר מתחיל הכנה לקבלת מתן תורה, מתחיל כבר להיכנס לממתת שערי קדושה, כל יום מספירת העומר, עוד יום ועוד יום ועוד יום, עד שאתה מגיע למתן תורה. איזה הכנה רוחנית אדם עושה שהוא ככה מגיע. אבל מלבד ההכנה הרוחנית הזאת גם צריכים לעשות מה שנקרא הכנה בתוך הגדה של פסח. יבואו בעזרת השם הנכדים שלכם, יבואו הילדים שלכם, יבואו וישאלו שאלות, יבואו ויגידו, אבא תגיד איזה חידוש, ההגדה של פסח, ישאל אותך איזה שאלה. אז אני אגיד לכם איזה רעיון יפה ששמעתי, שלא יתקילו אתכם. יש, סוף ההגדה של פסח, אין מי שלא מכיר פיוט, אחד מי יודע, נכון? מי לא מכיר? אבל כשמגיעים לשמונה, מה אומרים? שמונה ימי מילה. תארו לעצמכם שיבוא הילד וישאל, לא יודעת כמה הוא ישאל, למה ההורים כבר, יסתיים ההגדה כבר, האבא עייף, כבר אין לו כוח, הילדים זה, אבל אם ישאל, אבא יש לי שאלה, למה אומרים שמונה ימי מילה? הרי אין שמונה ימי מילה. יש יום אחד של מילה, וביום השמיני מול בשר אורלתו. אז למה אבא אומרים שמונה ימי מילה? איזה שאלה, שאלה מתקילה. האמת, אני אגיד לכם את האמת, עד לפני שבוע לא ידעתי תשובה. אם היה שואל אותי הבן, לא יודע, הייתי אומר לו, בני היקר, שאלה מצוינת. אבל צריך לשבת, לבדוק. בדקתי באגדות של פסח, הרבה אגדות, שמונה ימי מילה, בגלל ביום השמיני מול בשר אורלתו. תשובה הזאת לא סיפקה. עד שראיתי תשובה נפלאה וגאונית של הגאון הרב יאשיהו פינטו, השם ישמרו ויחייהו. יש לו ספר נקרא זוכר הברית, ספר כולו על ברית מילה. בתור הדברים, הכנתי שיעור על עניין של ברית מילה, בתור הדברים מצאתי פנינה יקרה, אמרתי זה פנינה הכנה לחג הפסח. מה זה שמונה ימי מילה? אומר הרב שהמקובלים מסבירים, זה מובא כנראה בספרים הקדושים, שמהרגע שהתינוק נולד, יש לו מלבד האורלה הגשמית, יש לו אורלת הלב. ומלתם את אורלת לבבכם. צריך למול את אורלת הלב. אתה רוצה להכשיר את התינוק. אתם יודעים, דיברו על זה הרבנים, על המושגים של בספירות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אומר הרב שלכל מידה יש את האורלה שלה. יש לך מידת החסד. מה האורלה של מידת החסד? חסד זה לעזור לאנשים. לעזור לנזקקים, לעזור לאנשים שצריכים עזרה. אבל יש מה שנקרא חסד לרחם על אכזרים.
זה נקרא אורלת החסד. להרחם על אכזרים, כמו שחזל אומרים, כל מי שמרחם על אכזרים, סופו להתאכזר על רחמנים בסופו של דבר. סופו שיתאכזר על רחמנים. גם לחסד יש את האורלה שלה. גם לגבורה, גם למידת הגבורה בעבודת השם יש את האורלה שלה, שמה זה? זה הכעס, זה הפחדים. גם לתפארת יש את האורלה שלה, שזה מה? הגאווה וגסות הרוח. גם לנצח יש את האורלה שלה, שזה מה? במקום לנצח את היצר, מה הוא אומר? ניצחתי ואנצח. ניצחתי את כולם, אני אנצח גם את כולם. מי אמר ניצחתי ואנצח? זה כל העניין של עבודה נגד היצר הרע. גם להוד יש את האורלה שלו, יש את ה... אז הרב אומר, מעניין, אומר, מה זה העמידה האורלה של ההוד? אומר, זה שכמו הגויים, אנחנו רואים שמעריצים אלילים וגיבורים וגיבורי, אתה יודע, כל מיני גיבורי סדרות וכאלה, הם יש להם כל הדמיונות האלה במוח שלהם. אומר, מאיפה זה בא? זה נקרא אורלה של ההוד. יש את היסוד, שזה קדושת היסוד, קדושת הברית, ויש את המלכות. מה זה המלכות? אורלת המלכות זה שהאדם אומר, אני אמלוך, ולא סתם אני אמלוך. ביד חזקה ובחמה שפוחה אמלוך עליכם. בהתנסות בשררה. זה במקום שיהיה בן של מלך, הוא מחפש להיות מה? להיות למשול. מלכות. אומר הרב, חידוש עצום. כל יום ויום, הקדוש ברוך הוא מסיר עוד אורלה מהלב של התינוק. ביום הראשון את אורלת החסד. ביום השני את אורלת הגבורה. ביום השלישי אורלת התפארת. ביום הרביעי אורלת הנצח. ביום החמישי את אורלת ההוד. ביום השישי את אורלת היסוד. שביעי מלכות. ומה קורה ביום השמיני? זורח אור הבינה על התינוק. אז מורידים את האורלה הגשמית, וביום השמיני ימול בשר אורלתו. השתבח שמו. ביום השמיני ימול בשר אורלתו. שילד שלך ישאל אותך את השאלה הזאת, למה אומרים 8 ימים מילה? תגיד לו, בני היקר, שמעתי תשובה שכל יום ויום בשמונת ימי המילה מלאים עוד אורלה. השתבח שמו. איך הקדוש ברוך הוא מוריד לנו את כל האורלות. שאל אותי הבן, שיהיה בריא. שאלתי את הבן, אמרתי לו, למה אתה חושב אבל 8 ימי מילה? אז שאלנו שאלה. אומר, אבל עדיין לא עשו ברית מילה. אמר לי הבן, שיהיה בריא, דבר יפה. אומר לי, אבא, ההורים מהרגע שהתינוק נולד, הם כבר אומרים, איפה נעשה את הברית מילה? מתי נעשה את הברית מילה? אומר הקדוש ברוך הוא, הם כל כך כבר מתחילים לחשבן את הברית מילה, זה הורים שרוצים לעשות ברית מילה. על תינוק כזה, שמהרגע שהוא נולד, כבר חושבים על הברית מילה שלו, תינוק כזה, כבר נתחיל לבדוק, כבר נתחיל להוריד את אורלת הלב. תינוק כזה, מה שנקרא, כבר ומלתם את אורלת לבבכם. כבר צריכים לעשות. נגיד לכם עוד איזה משהו, עד שהרב יגיע, אספר לכם איזה סיפור. אתם יודעים, אנחנו עכשיו, בעזרת השם בחג הפסח, נגיד, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיי, ואומר לך, בדמייך חיי. למה פעמיים? היה מסכים לי פעם אחת. אלא מה זה בדמייך? דם הפסח ודם המילה, עם ישראל מסרו נפש. דם הפסח, דם הברית מילה. אבל נשאר אתכם עוד שאלה. שאלה. כתוב, ועבור עליך וערכת מבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיי. למה פעמיים? בדמייך. בסדר, אמרת לי בדמייך, פעמיים, דם פסח ודם מילה. אבל למה ועבור עליך וערכת מבוססת בדמייך פעמיים? אומר הרב, מובא במדרש. מה מובא במדרש? שכשם שביציאת מצרים, עם ישראל נגלו בזכות דם הפסח ודם המילה, ככה גם לעתיד לבוא בגאולה האחרונה, הקדוש ברוך הוא יגלנו גאולת עולמים בזכות מה? דם הפסח ודם המילה. דם הברית מילה שהעם אנשים עושים אותם בשמחה. ססה נוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. אתם יודעים שזה היה, היציאה של עם ישראל ממצרים הייתה בזכות הברית מילה שנאמר, דוד המלך אומר בתהילים, ויוציא עמו בססון. מה זה ויוציא עמו בססון? עשו את זה בשמחה. ססה נוכי על אמרתך כמוצא שלל רע. לעשות את זה בשמחה. שאנשים עושים את הכל בשמחה, את הברית מילה. אבל יש לנו גם כן את דם הפסח. את ההכנות, את חג הפסח שאנשים עושים. שמוסרים נפש, יושבים בליל הסדר.
עם כל המשפחה, איזה יופי, איזה תענוג, אשרי עם ישראל. כבודו מזכיר דבר מאוד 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 חשוב. אומר, ויעבור עליה והמתבשר בדמייך, אומר לך, זה גם דם העניין הזה של לעזור לנזקקים, הקמחא דפסחא. כמה חשוב העניין הזה של הקמחא דפסחא, שאדם באמת דואג. אין שמחה לקדוש ברוך הוא כמו שאדם משמח לב עניים, לב אביונים. אומרים, כל דכפין יתה ויחול. מישהו פותח את הדלת ואומר, כל דכפין יתה ויחול. היום כמה אנשים מכניסים את האורחים. אבל אם אדם באמת דואג, שלפני שהוא נכנס לחג, הוא דואג, שהוא לפחות דאג לעני אחד לסעודת חג כמו שצריך. שיהיה לו מצות שמורות, שיהיה לו ארבע כוסות לשתות, שיהיה לו סעודת חג כמו שצריך, שהוא יוכל לשמוח. אז באמת הוא יכול לבוא בלב שקט לליל הסדר, שבאמת הוא קיים את העניין הזה. אני רוצה לספר. נכון, הכנה. שהוא עושה הכנה באמת להכנסת אורחים. אני רוצה לספר לכם איזה סיפור, ככה לסיום. אך, מה זה עניין שבזכות ברית מילה? מה זה מסירות נפש לברית מילה? בימי החתם סופר, עליו השלום, זכותו תגן עלינו, היה, לידו היה איזה קהילה יהודית. ובקהילה היהודית הזאת, היה רב אחד, רב הקהילה, ויום אחד דופק על הדלת שלו איזה גוי ערל. ומה הגוי הערל הזה רוצה? הוא רוצה לבוא להתגייר. עשה לו גיור, גייר אותו לחומרה כמובן, כן? כדת וכדין כהוראת הרבנות, לא הכשרים אחרים, כן? כמו שצריך. גייר אותו, עכשיו מה? צריכים לעשות לו ברית מילה. מה עשו? לקחו איזה מועל, סטאג' שעושה איזה ככה, שרק מתחיל מה שנקרא, בלי ניסיון, במיוחד בלי ניסיון לעשות ברית מילה לאיזה גר שמתגייר, עשה את הברית מילה, מה על פרה, מצץ, אבל אחרי כעבור כמה ימים, מה קרה? המילה הזאת, החתך הזה, התרחב, הפך להיות זיהום, והערל הזה, הגוי שרוצה להתגייר, נכנס לסכנת חיים. לא רק הוא נכנס לסכנת חיים, כל הקהילה נכנסה לסכנת חיים. למה? הגויים התחילו לרעוש ולגרוש. ואמרו, תראה מה היהודים האלה עשו. לקחו לנו גוי, והם רוצים לגייר אותו בכוח, ופצעו אותו, ורוצים לעשות לו ככה, ותאום כל העיר. לא היה הרבה ברירות. הרב הקהילה היה חייב ללכת לחתם סופר, לפרשבורג. הוא הגיע לחתם סופר, לעיר פרשבורג, והוא מגיע וסך לפני החתם סופר את כל הסיפור. אומר לו, החתם סופר, כבוד הרב, אתה השם. אתה השם. איך אתה עושה דבר כזה? איך אתה לוקח מועל שהוא אין לו ניסיון למול כזאת ברית מילה מסובכת? הכנסת את כולם לצרה. כבוד הרב מצטער, מה אני אעשה? מה אני יכול לעשות, כבוד הרב? אומר לו, תשמע, אין לך הרבה ברירות, יש לי יצא אבל אחת שתעשה. כבוד הרב, מה שהרב יגיד אני עושה. אומר לו, אתה הולך עוד הלילה, לוקח את המועל, לוקח את הגר הזה, את הגר הזה, אתם אומרים לבני העיירה שאתם הולכים לצאת והולכים לרפות את הגר הזה. הולכים להביא לו רפואה. אתם לא מספרים להם את הסיפור האמיתי. בסיפור האמיתי זה יהיה שברגע שאתם תעברו באזור נהר מסוים, תיתנו לסוסים להשתחרר, ואתם תיכנסו וטיפלו עם הסוסים במצולות, וככה תחזירו את נשמתכם לבורא, ומה יהיה? כל העיר תגיד, היה תאונה, הם רצו להיות לרפות אותו, היה בדרך, ויהיה זה המאמונים ישכח, ואתם בסופו של דבר זה יחפר על כל העיר הזאת. אתה מקבל? אמר כבוד הרב, כל מה שהרב אומר, אני מקבל על עצמי לעשות. בסדר, צאו לדרך. יוצאים לדרך, המוהל, אומר המוהל, מקבל על עצמי. את הגר כמובן, הם לא שאלו למה הוא... הם מגיעים לאזור של הנהר, בדרך כבר באים לשחרר את הסוסים, פתאום עוצר אותם איזה יהודי, אומר להם, רגע, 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 עומד להם לפני העגלה, הם לא יודעים אפילו מאיפה הוא הגיע, עוצר אותם, אומר להם, רגע, מה אתם עושים? לאן אתם הולכים? אמרו לו, מה זאת אומרת? אנחנו, תן לנו לעבור. לא, אני לא אתן לכם לעבור עד שאתם לא אומרים לי מה אתם רוצים לעשות. ירד הרב, התחיל להסביר לו, אמר לו, תשמע, כך וכך הסיפור, אמר לו, אתם השתגעתם?
מה אתם רוצים עכשיו לאבד את כולכם? אמר, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה נעשה? אמר לו, תשמע, יש לי עכשיו פה איזה בקבוק, כמו שהיה יין הישועות של הרב חיים קניבסקי, של סיום השס, כן? או היין הזה של הרב יצחק כדורי, זכר צדיק קדוש לברכה. לא סיפרתי לכם, אבל אני זכיתי להיות נין של הרב יצחק כדורי, זכר צדיק קדוש לברכה. אז היה לו יין שהוא ברך עליו, מרתפים שהוא ברך עליהם, ומילאו מהיין הזה מלא מלא בקבוקים וערכים ועוד ארגוני צדקה שלקחו את זה. באמת, כל פעם שיש לו איזה בן אדם משהו, לוקח, אומר בזכות הצדיק, שישועה, רואים ישועות גדולות, גם יין הסיומים וגם סיפור הזה עם היין. אומר להם, הנה יש לי כאן איזה בקבוק, תנו לגר הזה שלוש טיפות, שימו לו על המקום של הברית ותראו ישועות. באמת עשו ככה, היהודי אמר להם, כל טוב, להתראות. הלך, נעלם להם. כעבור שעה, הם קמים, הגר בריא, והם חוזרים לעיר. וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר. ססון זו מילה. כן, כולם שמחו והכל. אבל לפני זה הם אמרו, אנחנו חייבים לחזור לחתם סופר. הם באו לחתם סופר עליו השלום ואמרו לו, ועוד הרב, היית מה זה? אמר להם, מה אני אגיד לכם? לא יכלתי לספר לכם שתפגשו את אליהו הנביא בדרך, אבל רציתי באמת שתפגשו את אליהו הנביא, אבל בשביל זה היה צריך שתעשו מסירות נפש. ובגלל שעשיתם מסירות נפש והייתם מוכנים להקריב את עצמכם עבור כל הקהילה הקדושה, הקדוש ברוך הוא שלח לכם את אליהו הנביא מלאך הברית, שהוא זה שבא וריפא בסופו של דבר את אותו גר. רגע, מתי צריכים לסיים? מה? מה? זקו ברוך, אומר הרב, מסירות נפש זה סמך, באמת על ידי המסירות נפש באמת מצליחים להתגבר על העניין הזה של העץ הרע. ויבור עליך והרד מוסס בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי. למה פעמיים? כי גם בגלות האחרונה אנחנו נגאל בזכות זה. צריך לבוא עוד רב? לא. צריך לסיים או? תמשיך עד שהרב יבוא. נמשיך עוד קצת. אז אנחנו באמת, קודם כל דיברנו על עניין הזה של ההגדה של פסח, 8 ימי מילה. דיברנו על דם הפסח ודם המילה. אדם יבוא, אדם צריך לעשות את ההכנה לחג הפסח. איך מתכוננים לחג הפסח? מתחיל לעבור על ההגדה כבר מעכשיו. כמובן, עובר על ההלכות. ומתחיל להסתכל על המדרשים. מתחיל לראות איזה דברים נפלאים יש במדרשים. שיש לנו העניין של הפסח. חייב לעבור על ההלכות גם. חייב ללכת לשיעורי תורה. עכשיו אדם לא יכול להגיד, תשמע, אני את שלי עשיתי וזהו. לא, אתה חייב לעבור על ההלכות. לדעת אותם. לדעת, אתם יודעים, פעם בימים עברו, אין אחד שלא לא בקיא בהלכות הפסח. עד הפסח. כולם היו בקיאים בהלכות הפסח. היום, בסדר, יש קיצורים וכדומה. אבל גם את הקיצורים שתדע, שתדע גם את הקיצור. לא אמרתי לך ללמוד עכשיו שתדע טור בית יוסף עם כל המפרשים. זה אברכים, תלמידי חכמים צריכים לדעת. אבל אתה לפחות, אדם שהוא בעל בית וכדומה, לפחות לדעת את הקיצורים, לפחות לדעת את ההלכות, לפחות להגיע להגדה של פסח, לדעת מה אומרים שם. יש כאלה מגיעים להגדה של פסח, ואז מה? רגע, הוא מסתכל, טוב, רגע, עכשיו מה נשתנה? טוב. עכשיו יגלה את המצות, עכשיו יחסה את המצות, עכשיו יעשה ככה. למה אתה עובר על זה עכשיו? למה לא תעשה את ההכנה לפני? תעשה את ההכנה לפני, ככה הגדה של פסח, תתחיל לראות. מתי מגלה המצות, מתי מחסה את המצות, מתי לוקח יחץ, איך עושה את היחץ, איך עושה את הכל. גם איך הילדים מסתכלים על זה? גם איך הנכדים מסתכלים על זה? סבא שלנו יודע. סבא שלנו יודע את ההלכה, יודע מה שצריכים לעשות. איזה יופי. אבל אם הסבא, מסכן, לא יודע, אז הם מסתכלים על זה הנכדים. ספר לי איזה אחד שהנכד שלו בן 7 מקשה לו קושיות. הוא אומר, מה אני אעשה? לא יודע מה לענות לו. וזה ילד חכם. שואל אותו כל הזמן עוד שאלות ועוד שאלות. לא דתי, לא מבית ספר דתי. אבל שאל אותו שאלות, שאלה מעניינת. שאל אותו למשל, למה זה נקרא בין השמשות? שמעו שאלה מעניינת. ילד בן 7 שואל, שמע את המושג בין השמשות, הוא שאלה מה זה בין השמשות. אז אמר לו הסבא, מה שהוא יודע, ספק יום, ספק לילה, נקרא בין השמשות.
אמר לו אבא, אמר לו סבא, אם ככה, אז למה בין השמשות? זה רק שמש אחת, אחרי זה יש לך כבר לבנה, יש לך כבר זה, צאת הכוכבים. שאלה של ילד, תשמעו מה זה. אמר לי, תשמע, לא יודע מה לענות לו. אמרתי לו, תשמע, שאלה יפה מאוד. מצאנו כמה תשובות לשאלה הזאת של הילד. תשובה אחת, שכאלה אומרים שגם הלבנה, גם היא נקראת שמש, כי היא שמה של בורא עולם. אז הוא אומר, יש לך את השמש הראשונה, שקיעת החמה, יש לך את הלבנה שגם היא שמש, בין השמשות, ככה חלק מהראשונים מסבירים. תשובה נוספת שאמרתי לו, אמרתי לו, יש לנו, אנחנו יודעים שהיום יש גם עניין של רבנו תם, שיש שתי שקיעות, שקיעה ראשונה, שקיעה שנייה. אמרתי לו, אולי בגלל זה, אולי בגלל זה זה נקרא בין השמשות. אחרי זה בדקנו, מצאנו שגם זאת תשובה בראשונים. אז ברוך השם, גם זה וגם זה. וזהו, מזה אל תנח ידיך. אבל תראו, הילד שואל שאלות, הוא רוצה לדעת. מה תענה לו? מה תענה לו עכשיו על כל השאלות? שיש. לחמן יד יאכלו אבתן בארד המצרים. סבא, מה פירוש? לא יודע, רגע, אני אבדוק. מסתכל, מחפש. עכשיו יש אגדות שלא פרשו את המילים בארמית, כן? לא כולם, לא כמו החדשנים היום. לא פרשו. אז מה? מסתכל, רגע, רגע, מתחיל לגמגם לו. אל תגמגם ואמור לו, אלא אמור לו מיד, אומרים חז"ל. ושיננתם שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. אין, תדע מה לענות לו. תכין את עצמך. תגיד לו, תבהר לו את זה, מה שכתוב בארמית, קח איזה אגדה מבוערת. תתחיל לעבור, לראות את הדברים. למה? הוא יכול להתעורר, לשאול כל מיני שאלות. למה? מה תדע? מה לענות לו? זה כמה אדם צריך לדעת איך להתכונן לחג הפסח. והגדת לבנך ביום ההוא למור. והגדת לבנך, זה המצווה של החינוך. למה והגדת? להגיד, דברים קשים כגידים. שאלה יפה, שאלה יפה. שאלה יפה, עכשיו, לעיני דברים יהיה תשובה. נגיד, אם יש לכבודו תשובה, עד רבה. נו, עד רבה, כבודו מה אומר, איזה תשובה? שאלה יפה. נו, מי, מישהו יודע תשובה? למה אומרים והגדת ולא ואמרת? והגדת זה דברים קשים כגידים. אני צריך להגיד ואמרת, ואמירה נעימה. שאלה יפה. אולי הייתה, תשמע, והגדת לבנך. זה הבן שלך, בנים זה גברים, מה שנקרא. אמירה אמרו רק להגיד לנשים. כה תאמר לבית יעקב, אבל תגד לבני ישראל, זה הבן שלך. אתה כבר יכול להתחיל להגיד לו דברים קשים. אתה יודע, זה מזכיר לי, שאלו בהנהגות, יש ספר נפלא ביותר. עכשיו, אחרי הפטירה של הצדיק, של רב חיים קניאבסקי, כדאי מאוד שכל אחד ילמד בספר הזה, אורחות יושר. אז הוא כתב שם על כל ערך וערך, תמצית, הכל מדברי חז"ל. אז כבודו מזכיר לי, מה הוא מדבר? הוא מדבר על עניין של חינוך. מה הוא כתב על עניין של חינוך? הוא אומר חינוך, קודם כל הוא מדבר עם לעניין להכות את הילד, הוא מביא מחז"ל, מהגמרות. כמובן, לא להכות עכשיו מכות רצח חס שלום, ולא בעצבים ולא מתוך כעס. אלא יסר בנך ויניחך וייתן מעדנים לנפשך. הכל יש לזה ראיות, כמובן, נכון, הרב וולבה אמר היום, השבט זה גם כן, מה זה שבט? זה תוכחה במוסר וכדומה, זה לא דווקא במקל להכות. מקל נועם יש גם כן. כן, כן. אבל הוא אומר, אחד הדברים שהם אומר, מאיזה גיל להתחיל לחנן, מה לעשות בגיל שבע? הוא אומר כבר מגיל שבע להתחיל לדבר עם הילד על עניין של שכר ועונש. כן, ככה הוא עשה עם הילדים שלו. ככה הוא מספר. זאת אומרת, לא לפחד להגיד לילד דברים קשים כגידים, לא לפחד להגיד לילד דברים קשים כגידים, שבאמת זה, לא, אתה יודע עכשיו, חס שלום, גיהינום וכדומה ודברים כאלה. לא. אבל צריך, אתה יודע, כן להגיד לו דברים ככה, זה. אז אולי ככה והגעת לבנך. אבל, כבודו העלה שאלה יפה, אנחנו נבדוק את זה. בעזרת השם, אם יהיו תשובות. נגיד בעזרת השם, זה יהי רצון שנזכה כולנו, נגיע לחג הפסח, חנך את הילדים, יהי רצון שיקוים בנו, כי מצאת אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, כמו שהיה ביציאת מצרים, כך יהיה בגלות האחרונה בעזרת השם, בזכות עם הפסח ודם ומילה, נזכה ונגאל גאולת עולמים במהרה בימינו, אמן ואמן.
ברוך הבא.